אהלן, זה בעצם מדריך איך להתקין את התוכנה שלנו StegX להצפנת קבצים על המחשב שלכם ולהריץ אותו דרך האינטרנט ב-Localhost בפורט 8000. בכל מקרה האתר זמין בכתובת הזאת, Steganography Front on Render. משתמשים בשרתים של רנדר כדי להריץ את זה תמיד, ואם רוצים בשביל לשפר ביצועים אפשר להתקין על המחשב ולהריץ את זה עצמאית. נלך לגיט רפוזיטורי שלנו של סטגנוגרפי, זה הקישור, נעתיק אותו. לאחר מכן נפתח את התיקיות אצלנו, נעשה תיקייה חדשה איפה שבא לנו, לא משנה איפה. נקרא לה בשם לבחירתנו, נקרא לזה StegX. לאחר מכן נפתח PowerShell, נעשה git init. אחר שגיט נוצר נעשה git pull ולקישור שיש לנו של הסטגנוגרפי. אחרי שעשינו pull זה בעצם היווה את כל הקבצים, ויש לנו פה את הקובץ הרצה שלנו של ה-app.py שזה השרת, python app.py. נחכה שהשרת ירוץ. מעולה. עכשיו ניתן לפתוח את הגוגל או דפדפן וללכת ל-localhost 8000. בקוד אפשר לשנות את זה אבל זה לא מהותי, 8000. וכרגע זה רץ עלינו והשרת פועל ואפשר לבחור קבצים, אפשר להצפין אותם, אפשר לעשות להם דקריפט ולהוציא את ההצפנה, ובעצם זה עובד. יש פה הסתייגות קטנה, קבצים MOV ו-AVI, קבצי וידאו משתמשים בספרייה שנקראת FFmpeg, ובעצם חייבים להוריד את הספרייה הזאת. בגדול זה האתר שלהם, אני מצרף מדריך How to install FFmpeg on Windows של קולק, מדריך מעולה, ותוך כמה דקות מתקינים הכל וגם זה פועל, וגם ההצפנה בסרטוני וידאו פועלים. בכל מקרה, אם רוצים, בקישור של ה-StegX, שהוא תמיד פועל על רנדר, כבר התקנו FFmpeg ולא צריך להתקין על המחשב, אז אם רוצים להקל על החיים ולהשתמש בזה.